אז מה קורה חברים, אנחנו בחלק 2 של האתגר. אני משובב את הגלגל הזה שתוכלו להירשם לערוץ, לתת לייק לסרטון, ובוא נראה איזה ברולר יצא לי היום שנצטרך להעלות אותו ל-500 גביעים. אני לא רוצה ברולר יותר מדי קשה. אמז! חברים, היום אני עומד להעלות את אמז ל-500 גביעים, אז בואו נחזור אליכם בברול סטארס. אוקיי חברים, אז אנחנו נכנסנו לברול סטארס. כפי שאתם רואים, אנחנו היום נעלה את אמז ל-500. נדב יעזור לי, ואם אתם רוצים לעזור לנו גם, אז אני אעלה היום שורט, איך קוראים למועדון שלנו, ותוכלו לשחק איתנו. אנחנו זמינים רק בימי שלישי וחמישי. אבל בסרטון הבא של האתגר 500 גביעים אני גם אעלה דמות של 500 גביעים. נדב לוקח אליו גם את האתגר. איפה אנג'לו? יופי, אנג'לו מת. אני כמעט מת. וואו! אני כמעט. לא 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 לא! נדב זה שלך. יש. תתחבא בשיח ואל תבזבז את האולטי. אל תבזבז את האולטי, אל תבזבז את האולטי. למה לבזבז את האולטי? נגד מי אני יכול לבוא אם הוא יהיה נני? אל תבזבז אותו. תשמור אותו למה שאני אבזבז אותו? מה? למה שאני אבזבז אותו? יופי. אל תבזבז. חברים, אני אראה לכם את המשחק הזה. משחק עלייה ל-450 ו-500. יופי. אני אשים את עכשיו, את האולטי אני אשים על נני. שיט. זהו, הלך עלינו, אין לנו סיכוי. לא הלך עלינו, ממש. אומייגאד. הוא לא היה נגד כולם? הוא כן. לא, אני הרגתי את האנג'לו ואת הבוני כמעט. וואי, את הבוני הוא הרג. אתה מצלם? כן. אוקיי, אני אראה לכם את המשחק עלייה. מה? חברים, אי אפשר לעשות את השרטון כזה קצר, אז אני אראה לכם משחק עלייה גם ל-370 ו-390. אוקיי חברים, אנחנו משחק עלייה ל-370 גביעים, ועשינו טוויסט קטן. אני עוזר לנדב להעלות את שרד ל-500 גביעים, נכון נדב? נכון, יאללה, בוא נתחיל. אני אראה לכם את המשחק הזה. משחק עלייה ל-400, 450, 500 ומשחק עלייה ל-20,000 גביעים. אני רוצה שיצא לי או את קיט או את שרד מהכוכב אגדי, אמן. אז בואו נתחיל במשחק. החלפנו מפה, אנחנו חושבים שהמפה הזאת יותר טובה. אוקיי. וואי, שכחתי שיצא לי היום להשכין חדש מהתיבה, אני אחליף אליו אחרי המשחק הזה. סקין אפיק, נראה לי, או נדיר במיוחד. תיקח את זה. אוי, לא. אוקיי. טוב. הקולט אמור להיות שלנו, הוא לא אמור להקשות עלינו יותר מדי. הוא יכול לברוח, וזה יקשה. ידעתי. אוי לא, ביירון וקולט. יש לו ביירון? אבל הביירון גרוע, יש לו רק 4. לא. הרגתי אותו במכה אחת. הרגתי כמעט את הקולט. ברח. טוב, קח, תהרוג אותו ואחרי זה תן לי את הקוביית כוח. אל תיקח את הקוביות כוח, אל תיקח. לא, זה לקחתי בטעות. תיקח. תיקח. טוב,
טוב, ואני הרבה קוביות כוח, אני מוריד איזה 2,000 חיים במטה אחת או 3,000. וואו! הורדתי את סטם! מאי! לא, אני בורח, אנחנו כבר מקום שני, אנחנו בשואודאון. פה אין לי מה לפחד ממנו, אני יכול להתקרב אליו כבר. אני מעט אותם. הורדתי את הביירון. אתה מוריד מעט אותם. שיט! טוב, אין לי בעיה להתקרב אליו, הוא לא הורג אותי. אתה גם יותר מהיר ממנו. פתאום הוא הורג אותך. אין לו סיכוי. הוא יכל להרוג אותי. בואו נחליף סקין ואני אראה לכם את המשחק עלייה ל-400. בואו נחזור. חברים, אנחנו משחק עלייה ל-400 גביעים. נדב, תלחץ על מוכנים. רדי? יאללה. עושה לנו בהצלחה. אם כבר אני לא יכול. מה אתה לא יכול? אני לא יכול. מה אתה לא יכול? לצלם איתך. למה? יש לי שיעור בזום, לא יכול. אוקיי, ביי. אז בואו נגמור את המשחק רק. חברים, למרות שנדב צריך ללכת, אנחנו מנצחים וניצחנו בסיבוב. אני חושב שאני אצליח גם בלעדיו, אבל זה יותר קשה. לא, תהרוג אותו, גרום, יש. זה היה משחק עלייה ל-400, אני אראה לכם משחק עלייה ל-450 ו-500. Hashtag haters. החלפתי מאוד במוד החלק שלו. חוג של 25 דקות לא ראיתי דבר כזה, אבל... I'm so overpowered. Aside from a zombie, by me. Like your next post. בקיצור, זה באמת בחוג, אבל לא ידעתי... Hashtag I'm so gonna win everything. זה החוג שלו בזום. הוא בחוג אנגלית. Hashtag winning. Are you serious? By me. עושים פשוט המשחקים פה קטנים. הייתי צריך Hashtag I'm so I'm only here for the trophies. טוב, בואו נמשיך. חברים, אנחנו נשחק עלייה ל-450 גביעים עם הם. אנחנו כבר יושבים פה שעות, נכון נדב? נכון, זה מייגע. לפחות שעתיים. אנחנו לא עולים גביעים, אנחנו מפסידים מנצחים. אז עכשיו אנחנו ננצח, החלפנו לברולבול. משחק ראשון שלנו היום. נדב אמר שזה מפה טובה, אז הקשבתי לו. יש. איזה גרועים. מה זה? הם גרועים רצח, אחי. יותר מרצח. מה? הרגתי את שלושתם. מה, אני שמתי את האולטי וזה פשוט לא... מה? אוקיי, זה היה פשוט קל. טוב ניצחנו. שכחנו להקליט, אבל נדב הגיע ל-500 גביעים. עכשיו נדב תחליף לצק ולשוד. סוף. טוב. אני אראה לכם את המשחק הזה, אני לא יודע למה, אבל
לכם אותו. נו, כמה זמן? זהו, אל תביא פנים. פנים. וואי, זה לקח הרבה זמן, סוף סוף כבר אפשר להחליט שדמות אחרת. כן. אנחנו לפחות 3 שעות פה. לא 3 שעות, 2 בערך. הרבה יותר. הרגתי 2 במכה ולא הרגתי אף אחד. לא. נדב, מה? תתרכז בלפזר את האולטי במפה. כן. אנחנו מתרכזים בלהרוג אותם, אתה מתרכז בלהוריד דמג'. עכשיו בוא נראה שזה אומר. לקשפת. לא, זה לא. נדב, למה אתה כבר לא עושה את האולטי? עשית? לא, את האולטי שמסיע אותך ברכבת. כי עוד לא הגעתי לתיבה. אוי, כמה זמן, נדב. יופי. זהו. עכשיו, תוריד להם דמג'. לא, בוחסים אותם. לא! יש. תעשה את האולטי, אל תתייחס אליהם. אין לי אינטרנט, חברים. באמת, אותי. לא! הוא הרג אותי, אני לא מאמין. יופי, זהו. ניצחתי. בדוק. תעשה אם כבר אני את בא- האולטי. נו, ברח ממנה. איזה ניצחון. מה, נדב? יופי. יאללה, נחזור אליכם ונשחק עלייה לך. Tag years. נשחק עלייה ל-500 גבים. אחרי 4,000 שנה. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. I will destroy you. Try some zombie by me. רגע. Try some zombie by me. אוקיי. Try my new perfume. Totally not getting a friend replacement. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. תוכלו להירשם לראות לתת לייק, יאללה ביי.